מוקדש לזיזי רסטה מנמן. פניך הם כריכה, עגולה שקופה סגולה דמדמה, מחולקת לטלאים, מלאכת יד בעיצומה, ומדופן לחייך הפורץ המעברר, הסוחף את אור השמש של המלאך המזמר. פניך הם בריכה, מוקצפת עמוקה, שמיכה וגם דלילה, מזינה לכל גלים באר טובה ונעימה, ומסומק לחייך עולה המחבר, שיצרף מילות חוכמה אל העמק השוער. פניך הם דקה, נצחית מלאה, אמיתית ומשגיחה, מאדירה את החיים, מחלימה את הדממה, ומעומק לחייך מופיע משורר, שישיב את העולם להיות יפה ומשחרר.